Scott? Yes, Dr. Kelly. I know. Sabes sonreír, quiero tener. ¿Va a venir la cámara? Ah, a feedback, dámosle, venga. Claro que se dictaron, me dice si no dejábamos de pollo, te da mejor de oír de gay o más o. Aló, ¿sabes todo? Aló. Yes. Who más? אתמול הכל הסתדר, היום להתחיל מחדש היה קצת... צריך להתחיל את הכל מחדש, גם ביום ראשון צריך להתחיל את הכל מחדש. לא. לא, אני אשאיר הוראות וזה וככה, לא יודע מה, אני מקווה שתכף נעשה טקסט של הדלקה והכל. עכשיו... Okay, so that's it.
בעיקר שזה שיהיה אוכל מאוד יבשים, לשתייה, נעשה שולחן ב... נעשה שולחן במשרד, ככה של... כן, כן, יש להם בידור קפה, ועם הכל שיהיה מלא על זה, אבל שנהיה מלא טוב. עכשיו פתרתי צריך לי אותו, ביקשתי הרעיון שאין לנו, אנחנו זה צייה פחות. הפחות שכזה הוא יכול להיות מוכן, אבל הוא לא יכול להיות מוכן. שעות נוטיס, יש לו עובד עד 8 ולמוכבד בשבע. אוקיי, אז בסדר, אז נתראה מחר. בסדר. כן, אני לא יכול לתת לך, אני פה לא יכול. אני אפה את אנחנו נשלח להם את הכסף, או שעוד.